לפעמים ביקור אצל הרופא יכול להיות גם ביקור בגלריה, במרפאה בכפר ורדים, מוצגת בימים אלו תערוכת ציורים של אחד המטופלים, חולה אלצהיימר, שמתעד את ההתמודדות עם המחלה. הנה הכתבה של מיכל וסרמן. במבט ראשון הציורים האלה נראים כמו בגלריה, וזו אכן גלריה, אבל המיקום שלה מיוחד, גלריה בתוך מרפאה. הרפואה היא חלק מהתרבות של החברה שבה היא מתנהלת. דוקטור קלינסקי החליט שהמרפאה שהוא מנהל לא תהיה עוד מרכז טיפולי. מאחורי הציורים האלה עומד אחד המטופלים. אני נהנה לגשת לכל דבר. את התמונות שלנו זה היה בבית, בבית עד בין סוף. אריה טורקניץ' בן 85 מכפר ורדים שבגליל תמיד אהב לצייר. לפני 5 שנים לקה באלצהיימר ומאז הגביר את קצב העבודה על הציורים. שם זה אישה לא ידוע, מצלח יוצא מן הכלל. אני רואה בו את השינוי. אני מודה לאלוהים שיש לו את התעסוקה הזאת והוא קם אליה בבוקר וחדווה. והוא גומר ציור והוא רץ ומראה ואחר כך הוא עובד על הכנת המסגרת, שזה גם פרויקט בפני עצמו. בתקופת הטיפול השתכללה מלאכת הציור של טורקניץ' ומרישומים בשחור לבן הוא עבר לצבעים, המכחול בשירות הרפואה. ופה התחברו שני הדברים יחד. הרצון שלנו לחזק אותו, לטפח את הערוץ הטיפולי הזה שלו, והרצון או הנכונות שלהם, של המשפחה, בהחלט להציג את המחלה באספקט הזה של האומנות ואת האומנות ככלי בטיפול. שלא כמו אחרים הלוקים באלצהיימר, כאן אין בושה. רות, אשתו, היא שעודדה אותו לצייר, תומכת בו ומלווה אותו לכל מקום. השינויים החשובים במיוחד והכבדים במיוחד זה הזיכרון המיידי, הקרוב ביותר. התקשות בלהתבטא. זה מאיזושהי ציור, אני לא זוכר אפילו איפה. זה אני הייתי האח והתינוקת. רק אני נשארתי, כל היתר הלכו. תערוכת הציורים במרפאה בכפר ורדים עד סוף החודש. בתחילת החודש הבא, תערוכה חדשה. אלה במרפאה.